אני פניתי לרוזי, מטווחת בנתניה. התעניינתי התעניינות ראשונית לגבי רכישת נכס. לא מכיר את העיר בכלל. ציפיתי שבהתחלה היא תבוא ותציע לי נכסים. ומאוד הופתעתי שהקדישה מזמנה הפרטי יום שלם של סיור בעיר. הכירה לי את השכונות, הסבירה לי את כל הנושא של פינוי-בינוי, כן או לא, תמה, נכסים רגילים. פתחה לי את כל קווי המחשבה האפשריים. ושלחה אותי לחופשי, אפילו לא הראתה לי נכס אחד. אמרה לי, לך עכשיו תעשה שיעורי בית עם עצמך. בעקבות הדברים האלה ידעתי למקד את עצמי יותר, בזכות כל הידע שהיא נתנה לי, ולאחר מכן עברנו עוד 2 מפגשים, הראתה לי נכסים ספציפיים, והתמקדה בדיוק במה שאני חיפשתי. וברוך השם, אחרי היכרות של סביב חודש ימים, הנה היום חתמנו עסקה. שהיא בשעה טובה. בשעה טובה ומוצלחת, בדיוק באזור ובסוג הנכס שרציתי. אז ממש תודה רבה, גם על הליווי, גם על המקצועיות וגם על היושרה. היה לי הכבוד. תודה רבה. תודה.